טוב חבר'ה, קיבלנו פה פריזמטיק אבולושן של סופר פרימיום מארז, פותחים אותו ראשון. בואו איתנו, בואו נפתח ביחד. איזה מארז יפהפה. זה המארז נראה לי הכי יפה שהיה לנו עד היום. טוב, אנחנו מתרגשים לפתוח איתכם את המארז. וואו. טוב, קודם כל מקבלים קלף פרומו של איבי. קלף יפהפה, שווה כ-100 שקל, משהו כזה. דבר שני, אתם מקבלים תיק של איבי, שזה ממש חמוד לקלפים, שאתם שמים פה את הקלפים. יש לכם כמובן סליבים לקלפים. יש לכם פה פד לעכבר של כל ההתפתחויות של איבי, מאוד יפה. והכי חשוב, באמת הכי חשוב, זה הדבר הזה. שזה, בואו נראה לכם, זה 15 חבילות של פריזמטיק אבולושן. יישארו איתנו לעוד סרטונים. אוהבים אתכם, אני מהמרקט.